חוצפה. בואו נשאר עם כדור הקרן של אסה תל אביב, וחיטמן ליד הכדור. עולה למעלה לתוך הרחבה, נגיחה פעם אחת. כן, דניאל. עדיין התקפה לא הסתיימה, וזה בידיים של שליט, לוקחת את זה יפה מאוד. בינתיים שליטת הרחבה, שליט. דוריס בועדואה, שמגיעה אלינו מגנה, כבר כבשה, יש נשארים בגביע אתנה, כולל שער מול אסה תל אביב. בואו נראה את הזברודות, מצליחות אולי לעשות כאן משהו יותר יצירתי, זאת מאיה חיטמן, אבל הביתה הזאת לא מספיק מדויקת ולא באמת מאיימת על מי השליט.